אז האם לעשות מדיטציה, כשאתה לא יודע מה זה מדיטציה, האם פשוט לשבת ולהקשיב לרעש, האם זה יכול להוביל אותי להיות עיוור? כן. כמה זמן צריך לעשות את זה? עד הסוף. אבל יש הרבה אנשים שעשו את זה ולא הגיעו לשום מקום. אז הם כנראה לא עשו את זה נכון. איך זה נכון צריך לעשות את זה? מה הצעת לעשות? מה אמרת? מקשיב לרעש כמה שיותר, עד שבן אדם הפוך לרעש. אתה צריך להגיע למצב שאפילו אם שמים אותך בחדר סגור, שאין בו אנשים, אין בו כלום, אתה צריך להקשיב לרעש שהקיר מייצר. אתה שמעת פעם איזה רעש שהקיר מייצר? היית פעם בחדר סגור ושהיה קיר, רק קיר מולך, כאילו קירות? כן. אתה שמעת רעש חזק מהקירות? לא. זה הבעיה, לכן המדיטציה לא עבדה. צריך לשמוע את הרעש עם הקירות? אתה צריך מדיטציית רעש, אתה צריך להגיע למצב שאתה שומע את הרעש. אתה צריך לשמוע רעש מכל דבר. כל דבר בעולם יש בו רעש, אתה צריך להקשיב לרעש של הדבר. מה הרעש של הדבר? איזה רעש יש בכל דבר בעולם? ושאם הוא הקשיב לרעש הזה הוא יהיה אלוהים? נו? מורה. איזה רעש, אם אתה עכשיו בקיר, אם אתה עכשיו יושב בחדר ויש מולך קיר, לכאורה הכל שקט, אבל זה לא נכון, יש פה רעש נוראי מהקיר. איזה רעש יש מהקיר? רעש של שקט? לא, רעש פיזי. יש פה רעש יותר גרוע מרעש פיזי. שאם אתה תשמע את הרעש הזה, זה יגרום לך להיות אלוהים. הרעש של הקיום של הקירה. זה שהקיר קיים, זה מייצר רעש, כי לא יכול להיות שהוא קיים. כי המהות שלו, היא שוללת את הצורה. אבל כל דבר שקיים, זה אמור לעשות לך רעש בראש. איך יכול להיות שזה קיים? איך יכול להיות שזה קיים? ואם אתה תקשיב לרעש הזה, אז זה ישרוף לך את המוח, ואז אתה תהיה אלוהים. אבל כשאתה עשית מדיטציה, אתה אמרת, אין רעש מהקיר. אתה מבין, אתה לא שמעת את הרעש שבקיר. לא, אתה מתחיל להסתלבט. עד שנתתי לו תשובה אחת רצינית, עד שפעם אחת נתתי לו תשובה ברצינות מההתחלת השיחה, הוא אמר שזה הסתלבט. אתה צודק, אני אתן לו, תקשיב, בקיר יש רעש אחרי, יש אטומים שזזים, אתה צריך להתחבר לאטומים שזזים, בסדר? הלאה, בוא נמשיך, זאת תשובה הגיונית. לא יודע, הרבה אנשים עשו מדיטציה, למה הם לא מגיעים בשם מקום? אמרתי לך, אה? מדיטציית שקט או רעש? מדיטציה שהם פשוט יושבים ומקשיבים לישיבה שלנו. מה זאת אומרת, הם לא הגיעו לשום מקום, הם הגיעו? הם לא הגיעו, הם לא הפכו להיות אליהם. איך אתה יודע? איך אני יודע? אולי הם הפכו להיות אליהם, ואתה לא יודע. והם יודעים את זה? כן. אבל הם לא מצפים? לא. אז בודה הפך להיות אלוהים? יכול להיות. איך נדע? תבדוק מה שהוא עשה, תראה את זה עבוד לך, סימן שזה יהפוך אותך לאלוהים. האם יש ביומיום דברים שאפשר לעשות בשביל להקשיב בשקט יותר? אתה מאוזניים. לא, בלי אתה מאוזניים. התכוונתי שאתה צריך להוציא את אתה מאוזניים. כן. אם תוציא את אתה מאוזניים, אתה תקשיב יותר לשקט. הקטע הזה יש בסיפור המעשיות שרבי נחמן אמר, בבן מלך בן שפחה שהתחלפו, שבלילה הם שמעו את החיות והם פחדו. מאוד פחדו. ואז אמר להם, תקשיבו טוב טוב לצעקות ותראו שזה בכלל מוזיקה. ולפעמים אתה צריך להקשיב יותר, ואז הרעש הופך לשקט. לא, שאלה, האם כשהופכים להיות אלוהים, מפסיקים לחשוב? כן. לחשוב, כן. אבל גם חושבים. לא חושבים. מפסיקים לחשוב? לגמרי. האם זה איזה סוג של תודעה אחת או אחרת? כן. עכשיו יש שאלה לא קשורה, של השקט.
אוקיי, מה השאלה? שאלה אלצטג. בשביל מה אתה חי? למה אתה חי? לא יודע. למה אתה שואל? אה? למה אתה שואל אותי למה אני חי? להבין שנגיד אם בן אדם הופך להיות אלוהים, בשביל מה הוא חי עכשיו? אלוהים חי? כן. למה הוא חי? לא יודע. אז גם אני לא יודע. אבל מה המטרה שלו בחיים? הוא תמיד חי. שמע אתה בתור בן אדם חי. לא יודע, אני חי. מפריע לך? כן. אוקיי, נדבר על זה אחר כך. למה אתה לא מתאבד? אין לי כסף לחבל. יש לך כסף לחבל. לא, אל תסתלבט, אמרתי לך מה לסתלבט. אין פה חנות קרובה לחבל. לא, לא רציני. לא יודע, אתה יודע, מאמץ לעלות למעלה ולקפוץ. למה? פחד גבי. למה? אתה יוצא מה? שמע את החיים. למה נעל שלך חי? למה היא לא מתאבדת? כי אין לה יכולת להתאבד. למי אין יכולת? יש לך יכולת. אוקיי, יכול להיות. אולי גם לה יש יכולת. אני לא רוצה מתאבד. למה אני לא רוצה? אתה לא רוצה? לא. למה אתה רוצה לחיות? למה אני לא רוצה לחיות? לא יודע. גם אני לא יודע. אתה לא יודע למה אתה רוצה לחיות? אתה לא יודע למה הנעל רוצה לחיות? בשביל מה אתה קם בבוקר? בשביל מה הנעל נשאר הערב כל הלילה? למה השם יזרוח את הבוקר? למה היא לא מפסיקה? אין לך כוונות לדבר? מה? אין לך כוונות לדבר? לא יודע, לשם יש כוונות להפסיק לזרוח. ליקום יש כוונות להיעלם יום אחד? לא, השאלה היא... אתה שמעת מה שאלתי? מה? ליקום יש כוונות להיעלם יום אחד? מה? אוקיי. יש מדלים שאומרים שכן. יש התרחבות והתכווצות. כן. אבל המציאות לא יכולה להיעלם. אם לא יהיה כדור הארץ, לא יהיה קום, יהיה מציאות אחרת. אוקיי, אז מה השאלה? השאלה היא... מה זה משנה גם למה אני חי? נגיד שאני חי כדי לדבר איתך, ואתה למה חי? למה אני חי? אני חי, את האמת, רק בשביל לדבר איתך. מדי פעם אנחנו נפגשים, אתה שואל שאלות, איך התשובות, זה הסיבה שאני חי. שמעת מה הסיבה? כן. מה הסיבה שאני חי? שאני מדבר על... נכון. ואתה למה חי? אני? כן. שלב... בלי סיבה, שחכה, שלעביר את הזמן. אוקיי. גם אני מחכה להעביר את הזמן. אני מדבר איתך תוך כנה. השאלה... דבר, דבר, מה השאלה? אבל צריך מאמץ בשביל לחיות. מה? בשביל לחיות צריך, זה ברוך במאמץ. אתה מתאמץ לחיות? כן. אוקיי, אז מה השאלה? למה להתאמץ את המאמץ הזה? למה אתה מתאמץ את המאמץ הזה? קשר עם משפחה. אם נותן לך משפחה, אתה מתאבד? כן. בטוח? כן. למה אתה מתאמץ? מה? איך אתה יודע שלי זה בגלל לא? כי אין לי סיבות יותר מדי. וקצת סיבות? קצת יש. קצת יש. אבל למה להתאמץ לכם? אתה לא רוצה להתאמץ. לא. אל תאכל יותר. גם למה הוא צריך להתאמץ? לא, השאלה היא למה בכל זאת כן להתאמץ? מה... בשביל מה זה שווה לחיות? זה השאלה. בשביל מה שווה למות? בשביל להפסיק להתאמץ. בשביל לחיות שווה בשביל להתאמץ. אבל להתאמץ ככה הוא המאמץ. נו, זו הסיבה שכיף לחיות, כי ככה אתה יכול להתאמץ. אם תמות, איך תוכל להתאמץ? אתה חי בשביל להתאמץ? כן. ומה המטרה שלך להתאמץ? למה למות? ומה טוב ולא להתאמץ? כי להתאמץ זה טוב. מה זה מה המטרה? זה טוב, להתאמץ זה טוב. אם זה טוב? למרות שזה לא מוביל אותך לשום מקום?
לא, זה מוביל אותך למאמץ. מוביל אותך למאמץ? כן. וזה הטוב? זה הטוב? כן. טוב זה להתאמץ? כן. ואם אני לא רואה טעם בלהתאמץ? אתה צריך להתאמץ לא לראות טעם? בקלות אתה לא רואה טעם או שאתה מתאמץ לא לראות טעם? באמת? כן. מה באמת? לא רואה את הטעם בקלות. כן, הוא רואה בקלות שאין טעם. אתה לא רוצה להתאמץ. מה? אז מה אתה שואל אותי? ומה השאלה? השאלה היא... אם אני חושב שלהתאמץ לרע, אז מה הטעם שאני כן אכל? כי אתה חושב שזה גם טוב. אתה חושב שזה רק רע. לא, יותר רע. 90% בחיים אתה רק מתאמץ? כן. כמה אחוז? כשאני ער, 100%. 100%? כן, כשאני ישן, 0%. או 10%. אוקיי. מה השאלה שלך? מה השאלה? איך אני הופך את המאמץ לדבר פה? מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לא להתאמץ. אני מעדיף ש... אז תנוח. לא, אני מעדיף שהפרספקטיבה שלי תהיה גם להתאמץ לדבר טוב. איך אני הופך? על ידי שאתה מפסיק לחשוב שלהתאמץ זה רע. לא, מה הדרך לעשות את זה? אתה חושב שלהתאמץ זה רע? כן. למה? כי זה כך במאמץ ובמאמץ זה לא תחוש עבור. למה אבל? כי זה כרוך ב... במאמצים. סבל. כרוך בסבל. למה? למה מאמץ זה סבל? כי צריך לשנות דברים. ולמה לשנות דברים זה סבל? כי המציאות לא... ולמה זה רע לך? לא, למה? צריך להבין למה זה רע לי? כן. כי כשהמציאות לא כרצוני, אז אני סובל. למה? כי אני רוצה לשנות אותה. למה? כן, למה באמת? למה אני רוצה לשנות אותה? כן, למה, למה? יפה, למה באמת, למה? זה מנגנון אוטומטי. למה הוא ככה? אתה בטוח שהוא אוטומטי? לא אין לי. אתה בטוח שהוא אוטומטי? כן. אולי הוא לא אוטומטי. מה, הוא לא אוטומטי? אולי הוא לא אוטומטי. אני יכול לשנות דברים בלי לי... יפה, נכון, אבל... זה כרגע זה ככה. אבל מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון. זה לא נכון. כל עוד אני מקדיש לו מחשבה, אז זה סבל. אתה עובד לפעמים? כן. למה אתה עובד? מרוויח כסף. כמה זמן בחודש אתה מרוויח את הכסף? כמה זמן אני עובד? לא, כמה זמן אתה מרוויח את הכסף? עושים לך העברה? או צ'ק? או מזומן? אה? צ'ק. אז מביאים לך צ'ק ליד. כן. אז אתה מפקיד אותו, נכון? זאת אומרת, תוך כמה זמן, זאת אומרת, כמה זמן בחודש הרווחת את הכסף? דקה? כל שאר החודש עבדת. כן. מה הגיון בלעבוד חודש שלם בשביל משכורת פעם אחת? מה, אני אגיד בזה אותו תוך הרבה זמן. מה הקשר? אז אתה לא כל החודש מתאמץ. אתה מתברר שאתה גם בזבז, אתה גם נהנה לבזבז. כן. נו. אבל... השדה הוא קרוב, העבודה פחה במאמץ. אבל יש לך תועלת. יש לי תועלת, שאני... שאני חושב שעדיף... שעדיף... שלא לא משתלם. אז למה אתה עובד? למה?
כי... אין לי ברירה. למה? אל תעבוד. אל תעבוד? לא. אין לי אפשרות לעבוד. למרות שזה לא משתלם, אין לי אפשרות לעבוד. אתה צודק, זאת התשובה האמיתית. זה אוטומטי פשוט, ככה זה עובד מזהו. מה לעשות אז? תראה לך מה לעשות, פשוט ככה זה עובד, זה אוטומטי. ככה זה עובד. אין אפשרות לעשות את זה? אין אפשרות. מה עושים בשביל שלא ללמוד? לא עושים כלום. מה עושים כלום? אז איך אפשר לעבוד ולחשוב שזה משתנה? אי אפשר. אין, זה אוטומטי, ככה אנחנו מתוכנתים וזהו. אפשר לעבוד ולחשוב שזה משתנה? ככה אנחנו מתוכנתים פשוט. איך משנים את התכנות? אי אפשר, ככה תכנתו אותנו. מה השכל שבא לדבר? הוא קודם אמרתי לו, יש לך אחריות. אתה רוצה את זה. אמר, אין לי אחריות. עושה כל פעם שהוא מתלונן, אומר, אין לך ברירה. אז הוא יגיד, לא, יש לי ברירה. אני אגיד, יש לך ברירה, אז מה אתה רוצה? אז אתה רוצה את זה. להפסיק לחשוב שזה בסדר? אין לך ברירה, זה אין לא בשליטתך, ככה תכנתו אותנו, זה אוטומטי. אז נמשיך לסבור. אה? נמשיך לסבור. אוקיי. יש לי עוד שאלה קטנה. מה השאלה? לא שומעים. לא שומעים או אתה לא שומע? אני לא שומע כרגע. ברגע זה. להתאבד. אני חושב שלהתאבד זה... זה מעשה פרדני. האם אתה יכול להביא איך לזה? זה מעשה מה? אני חושב שלהתאבד זה מעשה פרדני. אתה יכול להביא הפך לזה. כשאתה מפחד ממשהו ואז אתה מתאבד כאילו? כן. האם אתה יכול להגיד שזה מעשה אמיץ? גם לאכול זה מעשה פחדני, אתה מפחד להיות רעב. כן, אבל מה ההפך של ה... האם יש אפשרות, האם אתה יכול להביא רעיון שלהתאבד זה מעשה אמיץ? אם אתה אמיץ, שיהיה לחיות. לא, המעשה להתאבד עצמו, אז בגלל מה שאני אומר, שזה מעשה פחדני. למה זה פחדני? כי הוא מפחד לחיות. נכון. אבל למה לא להתאבד? כי אתה מפחד להתאבד, זה אותו דבר. לא, אבל האם יש לזה הפך? מה ההפך שאני מפחד לחיות? מה ההפך שאני מפחד לחיות? האם אתה יכול לשכנע אותי שלהתאבד זה מעשה אמיץ? תראה, אם אתה בכל מקרה הולך למות, אז אני לא יודע כמה זה אמיץ להתאבד, אתה בכל מקרה הולך למות, אתה יודע. מצד שני, יכול להיות שאתה גם תחזור אחר כך עוד פעם, ככה שלא יודע מה זה הזכה שתתאבד, אתה מבין? לא, אבל אם אתה יכול לשכנע אותי שלהתאמץ, זה נושא אמיץ. אתה יכול לשכנע אותי שלהזיז את הרגל מצד ימין לצד שמאל זה אמיץ? לא. למה לא? זה לא קרה אחר כך. זה לא קרה אחר אמיץ. זה לא קרח באיזה שום אפקט של פחם. מה? למה? אתה יודע למה זזת את הרגל לשם? כי אתה מפחד לשים אותה פה. אני חושב שמי שמזיז את הרגל שמאלה זה מעשה פחדני. אתה פשוט מפחד שתישאר בצד ימין, אתה מזיז את השמאלה. זה מה שאני חושב. אתה יכול להביא לזה הפך? אתה יכול לשכנע אותי שדווקא מי ש... רגע, אתה עכשיו עזרת את הרגל שמאלה? כן. אתה מפחד שתישאר בצד ימין, נכון? כן. נו, זה מעשה פחדני עשית עכשיו. אוקיי. נו, אתה יכול לשכנע אותי שזה מעשה אמיץ? אז אתה יכול לשכנע אותי שזה מעשה אמיץ? אתה חושב שזה מעשה אמיץ שזזת את הרגל שמאלה? לא. זה מעשה פחדני? כן. אוקיי, ואם עכשיו תזיז את החזרה?
אז אתה אמרת פעם שלהתאמץ זה מעשה, צריך להיות אמיץ. שמה? אתה אמרת פעם שלהתאבל צריך להיות אמיץ. האם זה נכון? האם זה נכון שאמרתי את זה? לא, האם זה נכון, אני לא יכול... איפה אמרתי את זה? אתה אמרתי את זה? בזמן. בזמן? כן. אוקיי. מה הגיון בזה? תראה, אני אמרתי שלהתאבד לגמרי זה אמיץ. למה להתאבד לגמרי זה אמיץ? כי אתה לא יכול לחזור אותה. יש אפשרות כזה בכלל? קצת תמתין אתה. אז בגלל שאפשר לחזור יותר, אז זה מעשה אמיץ? או מאוד פחדני גם כן. אז מה זה יותר? תראה, זה בעיקר אתה אמיץ בזה שאתה מודה שאתה פחדן. אמיץ בזה שאתה מודה, כסף זה כל הפחדן. אמיצה. להודות שאתה מפחד זה מאוד הרבה צריך הרבה מאוד אומץ. קיצור, בשביל להיות אלוהים צריך להיות פחדן הכי גדול שיש. אתה צריך לפחד להגיד שאתה אמיץ. לא, בקיצור, מי שהוא לא אלוהים הוא לא פחדן מספיק. נכון. כן? נכון. אנחנו פחדים יותר. אם אתה לא פחדן, אתה לא פחדן, מה לעשות? מה השכל שבדבר? למה בשביל להיות עלים את הצפות פחדן? כי אתה צריך לפחד מהקיום של עצמך. למה? אם תפחד מהקיום של עצמך, תבטל גם אותו, ואז תהיה אלוהים. אתה צריך לפחד מעצם זה שיש הבדלה בין יש להם. תראו, כל זווית שאני אומר לו, אנחנו פה משחקים משחק. לפחות מבחינתי, הוא אומר דבר ואני בוחר איזה עמדה. ככה, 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 אבל כל עמדה יש לה שכל. כל זווית יש לה איזה שכל. אין איזה משהו שהוא רק הומור. כל זווית, יש בזה איזה היגיון. כאילו מה שאני מנסה להגיד, שחלק מהרעיון זה שאתה יכול לנקוט כל עמדה ולהבין למה היא הגיונית. חלק מהרעיון זה שבן אדם יהיה מסוגל להגיע למצב, שנייה, שהוא יהיה מסוגל להזדהות עם כל עמדה. נגיד שאומרים לו, תסביר למה בשביל להיות אלוהים אתה צריך להיות פחדן. נסביר. תסביר למה בשביל להיות אלוהים אתה צריך להיות הכי פחדן. תסביר. תסביר למה בשביל להיות אלוהים אתה צריך להיות אמיץ. תסביר. תסביר למה בשביל להגיע להיות אלוהים אתה צריך לעשות מדיטציה של שקט. נסביר. למה בשביל להיות אלוהים אתה צריך לעשות מדיטציה של רעש. נסביר. למה הקיר עושה רעש. נסביר. למה הוא עושה שקט. נסביר. למה את הרעש שומעים דרך השקט. למה את השקט דרך הרעש. אתה צריך להיות מסוגל כל טענה להסביר למה היא הגיונית. והוא מביא שאלות, ואני כזה זורם, ממציא לו תשובות, אבל מה שמעניין זה שכל תשובה יש בה היגיון. אין תשובה שהיא סתם. כל תשובה יש בזה היגיון. כדאי מאוד אבל שתסביר את זה כדי ש... למי זה כדאי? אתה עושה למניפולציה? לי זה כדאי. תסביר את זה, שנבין קצת יותר, אחרת זה נשאר ככה בערפל, משפט יפה. זאת המטרה, שזה יישאר בערפל. למה? כדי שאני אתאמץ לחשוב. נכון, יפה. הנה, אתה רואה שכל התשובות לבד. הבנתי, אבל לפחות כדי לעזור לנו, תן לנו רמז פה, רמז שם. אני אתן לך את הזווית של החשיבה, עכשיו תחשוב להם היא נכונה. בוא נמשיך איתו. לא, יש לי עוד קוד שאלה. מה השאלה? זהו? שאלה קטנה. על השאלה הבאה. לא קשורה. נו. תקשיב עוד פעם, כל תשובה שנתתי לו היא פרספקטיבה שהיא גם נכונה. כל תשובה שנתתי לו, בכל... גם לא, אבל. נכון, גם לא. אבל נתת כאילו כל מיני תשובות, למה נע, למה זה, למה זה, לא יודע, כל דבר יש בזה איזה שכל, יש בזה איזה זווית להתבוננות. אני חושב שזה משהו יותר מחויב שאתה יודע, שעל סמך זה אתה נותן את התשובות האלה. זה לא סתם בעבוד. אני יודע שמצד האמת אין הבדל בכלל, או אי אפשר לדעת שיש הבדל, ועכשיו משחקים משחק. אתה רואה את ההנחות יסוד שלו, אבל סמך זה אתה עונה... נכון, נכון, נכון. אני גם יודע על מה הוא יכול לענות לי, אני יודע אם אני אגיד לו ככה, אז הוא לא יכול להגיד ככה, אני אגיד לך, הוא יכול להגיד ככה, כל מיני דברים כאלה. אז כתוב להקשיב לשקט סביב. ושבפנים. כן. תעזור לשאלה, לא שומעים. אתה איחרת, מפה מתחיל כל הצרות. אוקיי, אז בשביל להקשיב לשקט, האם אני צריך להרדים את עצמי, או האם אני צריך... גם וגם.
בשביל להקשיב לשקט, האם אני צריך להקשיב פחות לרעש או להקשיב יותר לרעש? גם וגם. בקיצור, האם זה הדרך הכי טובה בשביל להגיע לימים, או שיש דרך יותר טובה? זאת הדרך הכי טובה. מה, להקשיב לשקט? כן. למה לא דיברת על זה עד עכשיו? הנה, חיכיתי שתשאל. לא רציני. באמת? אמרתי לך, אני נחי בשביל לדבר איתך, נכון? חיכיתי שתשאל, והנה, עכשיו חשפת את המידע. צריך להקשיב לשקט? כן. זה הדרך הכי טובה? הכי טובה שיש. ואם אני לא רואה את עצמי מגיע לזה, זה הדרך כלל. סבוד לך. מה הדבר הכי שקט שיש? שאין הבדל בין יש להם, זה השקט הכי גדול. זה לא קיים. אתה צריך להקשיב לו. מה אין דבר כזה? אז אין לזה פתרון. זהו? מה הבנת מכל השיחה? שלהקשיב לשקט זה לא היה זה. סתם, אני לא יודע מה היום. אתה לא יודע מה הבנת, סתם שאלת שאלות. סתם, עניתי לך. מה הבנת, נו? האם... אתה שואל אותי את שאלה או שאתה אומר לי מה הבנת? לא. אני לא הבנתי. אני יודע שיש אנשים שעשו הרבה מדיטציות ולא הגיעו. איך אתה יודע שהם לא הגיעו? מה השכל שלו בדבר? כשאני אומר לו איך אתה יודע שהם לא הגיעו, השכל הפנימי של זה זה כמו להגיד לו, איך אתה יודע שהם לא הגיעו, זה כמו להגיד לו, איך אתה יודע שהם לא אלוהים, זה כאילו כמו להגיד לו, איך אתה יודע שהם לא מושלמים, זה כאילו כמו להגיד לו, איך אתה יודע שיש הבדל בין יש להם. כשהוא אומר הם לא הגיעו, המהות של זה, זה אני יודע שיש להם חיסרון. כשאני אומר לו, איך אתה יודע שהם לא הגיעו, זה כמו להגיד לו, אולי זה מושלם. זה אותו דבר. וזה המהות של מה שאומר לו, איך אתה יודע שהם לא הגיעו, זה כמו להגיד לו, איך אתה יודע שיש להם חיסרון, אולי אין להם חיסרון, אולי זה מושלם. אז כמה זמן אני צריך להקשיב לשקט בשביל לדעת שקט? עד שתשמע אותו טוב. את השקט? כן. איך אני יודע שאני שומע אותו? כשתשמע אותו תדע. קיצור זה לא הדרך להגיע לזה. מה? קיצור זה לא הדרך. למה? אני מסביר לך שזה הדרך. הדרך? זאת הדרך היחידה, הכי קצרה גם שיש. מה אתה מעדיף? הדרך של השקט או של הרעש? מה אתה מעדיף? של השקט. נו, זה מה שאני אומר לך. מה שהבנתי, שאני צריך להקשיב יותר לשקט. אני לא אמרתי את זה. לא? את המילה יותר לא אמרתי. רק לשקט? כן, יותר זה התוספת שלך. כן, אני מקשיב גם לרעש. אתה צריך להקשיב לשקט נקודה, זהו. לא, בלי לא להקשיב לרעש? גם לרעש, אבל להקשיב לשקט וזהו. גם לרעש ורק לשקט וזהו? יפה, כן. איך זה הגיע? תנסה, עד שתצליח. אבל מה שאמרת לא נכון, תחבירי. לא נכון, מה שאמרת. תראי אותו לא אם זה כן נכון, תחבירית. מה השכל שבדבר? בן אדם אומר, אני רוצה להיות אלוהים, שזה דבר ביפוכו. אומרים, אז תעשה משהו של דבר ביפוכו. הוא אומר, אבל זה לא אפשרי. הוא אומר, וגם להיות אלוהים זה לא אפשרי. אם אתה רוצה להיות אלוהים, אתה צריך להיות מוכן לעשות דברים בלתי אפשריים, שנראים לך לא הגיוניים. אתה מבקש בקשה לא הגיונית, אתה צריך לעשות משהו שהוא לא הגיוני כדי לקבל בקשה לא הגיונית. להקשיב רק לרעש, להקשיב לרעש ולהקשיב רק לשקט. כן. ננסה. בסדר? אוקיי, איך תתחיל לעשות את זה? לנסות להקשיב רק לשקט. לא, אבל אתה צריך גם להקשיב לרעש תוך כדי. תוך כדי להקשיב לרעש. להיות כאילו דו פרצוף. יפה. נכון, נכון.
לא פרצפים. לא, שתי ראשים. נכון. לנסות לייצר עוד ראש. עוד שכל. עוד מוח. לא, לא לייצר עוד אחד הקיים, שהוא יישאר. צריך לפצל אותו. נכון. צריך לפצל את השכל. אבל שישאר אחד. גם לפצל אותו וגם שישאר אחד? יותר שישאר אחד. וגם שיתפצל. קצת אבל. אולי הרבה. איך, מה אני חושב? אתה חושב שצריך הרבה? כן. אתה עושה הרבה. מה זה להקשיב לשקט? מה זה להקשיב לשקט? כל המחשבות שלך זה רעש. אתה צריך להקשיב לשקט. להקשיב לשקט זה אומר להסתכל פנימה לתוך המקום שבו אין שאלה. אני כאן להקשיב לשקט. אתה שומע רעש, המחשבות שלך מייצגות רעש. להקשיב לשקט זה אומר להקשיב למקום הפנימי שבו אין הבדל בין יש להן. אין הבדל בין יש להן זה שיא השקט, כי אם אין הבדל בין יש להן, אין כלום כאלה. וזה שיא השקט. איך עושים את זה? מה שדיברנו קודם. אמרתם שצריך להקשיב, איך עושים? אני לא הבנתי כי לא שמעתי צד אחד. לא שמעתי אותו. שמעתי אותך רק, איך עושה? את ההתחלה של השכר לא שמעתי שאל את זה. בדיוק, בדיוק, אתה לא חשבת את ההתחלה. למה גם השיחה הזאת היא יחסית יותר בשקט? כי רצית להזדהות עם הקול שלו אולי. אתה דיברנו, להקשיב לשקט. דיברתם על זה במשך הרב? דיברנו. אז זה נשמע בחל בליטי. אוקיי. הנה נשאר. טוב, מה השאלות שלך? שלך. למה? תביא, מה ההתחלה? כל מה שדיברנו עושה, הבנת? לא. אז תשאל. מה מתוך מה שאמרתי לו לא נראה לך הגיוני? נגיד שאני קיים בשביל לדבר איתך. מה השכל שבדבר? אני שאמרתי לו, אני קם בשביל לדבר איתך. אוקיי, קודם כל, זה סוג של חצי מניפולציה כזאת. למה? זה כאילו להגיד לו, התכלית שלי היא טובתך. עכשיו, מה השכל שבדבר? אחד הדברים, כאילו ברמה החיצונית, כי אם הוא, כאילו כדי לשלול, הוא אומר לי, מה המשמעות שאתה חי, נגיד? הוא אומר לו כדי לדבר איתך. אבל אם הייתי אומר לו, משמעות כל שאני חי בשביל משהו, אז הוא יגיד לי, אבל מה זה נותן לך? למה? כי הוא יכול... נגיד לו, אני חי בשביל להשיג ככה וככה, בשביל ליהנות. נגיד לו, מה אני נותן לך ליהנות? כאילו, ייקח את התועלת שאמרתי ויבטל אותה. כשרגע שאומר לו, אני קיים בשביל לדבר איתך, אז כאילו, אני מרים לו את האגו, אז מה נגיד? הוא יגיד, מה זה נותן לך לדבר איתי? כאילו, זה כאילו לא נעים. זה סוג של מלכודת כזאת. עכשיו, אם הוא יגיד לי פתאום, יגיד לי, כן, אבל מה זה נותן לך לדבר איתי? אני רוצה שיהיה לך טוב, נגיד, הוא יגיד לי, אבל מה זה נותן שיהיה לי טוב? מה זה נותן לך שיהיה לי טוב? אני אומר, לא, כי זה עושה לך טוב, יגיד, אבל מה זה נותן שטוב לי? ואז הוא בעצם מעביר את הפוקוס אליו, בקטע של כאילו, השאלה חוזרת אליו. כאילו, כשאני נותן לו תשובה למה אני חי בשבילו, זה בעצם מחזיר את השאלה אליו. הוא שואל אותי, למה אני חי? שאלתי אותי, למה אתה חי? אז הוא חזר אליי. אז אני אמרתי, אני אתן לו תשובה שתחזיר את השאלה אליו. אם אני אגיד לו, אני חי בשבילך, זה כאילו להחזיר את השאלה אליו. כאילו, כי אם אין תשובה ללמה אתה חי, כאילו, כדי להטיל ספק בתשובה שלי, הוא צריך בעצם לשאול למה הוא חי. משהו כזה. זה קודם כל זווית אחת. אתה הבנת את הזווית? אני כאילו רציתי לתת לו תשובה, להגיד לו, יש לי איזו מטרה, שיהיה לו יותר קשה להגיד, אבל זה לא נותן כלום. כי אם אני אומר למישהו, אני חי בשביל לעזור לך, נגיד, אז הוא יגיד, מה, זה לא נותן כלום? כאילו, זה יותר קשה אינסטינקטיבית להגיד, זה לא נותן כלום. זה אחד הזכלים. עכשיו, שכל נוסף מצד האמת, אולי באמת זאת האמת, אולי אני חי כדי לדבר איתו, יכול להיות. ברמה הלוגית, מי החליט שלא? אולי זאת התכלית הסופית. האם באמת יש תכלית אחת שיותר חשובה מתכלית אחרת?
מי החליט שיש, אם יתבור לו, אני חי בשביל איקס. מי החליט שזה יותר משמעותי מלדבר איתו, סתם משהו. מה עוד בשיחה? אני מקשיב לשקט יחסי, זה מוביל לשקט, מוביל להקשיב לשקט. כן, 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 כן. אם אני אקשיב יותר לשקט יחסי. אם זה יותר זה לא יעבוד, אם זה הרבה יותר זה יעבוד. אקשיב הרבה יותר לשקט. כן. מה עוד בשיחה שאמרתי שלא... על המבנה עצמו, על המבנה של השיחה. לא הבנתי, כאילו, הוא שואל שאלה, כי אני מקווה איזה תשובות קצרות, לא הבנתי, כאילו, איך נגיד, מה הייתה תכלית השיחה, כי אני... הוא כאילו שאל שאלה... יש פה עוד משהו מעניין, יש פה עוד... הוא כאן מי שקיבל תשובה. בדיוק, יש פה עוד משהו מעניין, אדם שואל שאלה. אז נותנים לו תשובה. עכשיו, התשובה לא אומרת הרבה. תגיד לי, מה אתה אומר? צריך לעשות ככה או ככה? צריך לעשות ככה. אוקיי, יש לי עוד שאלה. רגע, והשאלה הקודמת, תפקר לך, נגיד, אבל אם לא קיבלת נימוק והוכחה וראייה וטענה, אז מה זה נתן לך שמובע? אז יכול אתה גם להגיד, כאילו, זה סתם תשובה. מצדך, למה זה כאילו? כדי כאילו, תראה, הוא ציפה בהתחלה, לכאורה ציפה, שכששאל אותי שאלה, אני אתחיל לתת לו תשובות רציניות, מנומקות וזה וזה. משהו, הוא ציפה. אני רגיל שאתה מסתלבט, אמרתי. בסדר, בואי נובע. הוא שאל שאלה, אמרתי, בואי סתם נזרוק לו תשובה. בואי נראה מה הוא יעשה. בואי נראה. אם הוא יגיד, לא, זה לא מספק אותי, ואני לא טוב, אז מה אתה רוצה? למה זה לא מספק אותך? כאילו, למה זה לא מספק אותך, זה יחשוף את השאלה שלו. זה יחשוף את השאלה שלו, אבל לא... את המניע לשאלה. כן, הוא שואל אותי, תגיד לי, צריך לעשות ככה או ככה וככה או ככה. מה אכפת לך בכלל? עכשיו, אם אני זורק לו סתם איזו תשובה, אז הוא יכול להגיד, זה לא מספק אותי, למה זה לא מספק אותך, מה מציג לך? זו סיבה אחת ללמה זרקתי לו תשובות. סיבה שנייה, כי הוא שואל שאלה. אני זורק לו תשובה, כאילו כשאני זורק לו תשובה, זה כאילו במילים אחרות להגיד לו, תקשיב, זה לא משנה באמת התשובה. כאילו כשהוא שואל שאלה, אני אומר, אוקיי, זאת התשובה, זאת התשובה. זה כאילו כפה להגיד לו, תקשיב, זה לא משנה. זה כאילו זה במילים אחרות להגיד לו, אתה יודע, זה לא באמת משנה. אתה שואל אותי, צריך ככה או ככה, ככה. כאילו, וכשאני עונה לו צריך ככה, אני כאילו משדר לו, אתה יודע, אבל זה סתם אמרתי, כאילו אני משדר לו, אני אומר לו, אתה יודע, צריך ככה, אבל כאילו נתתי לו עוד תשובה, אמרתי לו, אתה יודע, התשובה היא שזה לא באמת משנה, אפשר גם וגם. כשמישהו שואל שאלה, ואני נותן לו תשובה, ואני משדר לו, מעביר לו מסר של זרקתי לך תשובה, זה לא בכך ככה, ואף על פי כן אני אומר לך שזה ככה, זה כמו להגיד לו, תקשיב, אתה לא מבין שזה לא משנה, שאנחנו סתם מסתלבטים. אתה הבנת? זה עצמו תשובה. אתה הבנת מה אני אומר? כאילו, אפילו נגיד יש לך שאלה מהותית יותר. נגיד שואל אותך, תגיד לי לעשות, נגיד שואל אותך אומר לך, לא, נגיד שואל אותך שלך אומר לך, תגיד לי ללבוש חולצה כזאת או כזאת, אתה אומר לו כזאת. עכשיו, ואתה כאילו מעביר לו מסר של סתם אתה לך תשובה, אז אתה כאילו, אז לא מבין, אומר, אז כנראה זה לא באמת משנה. זאת אומרת, כאילו, אם הייתי אומר, נגיד שהוא שואל אותי שאלה, מה עדיף להקשיב לרעש או לשקט, הייתי אומר, לא, זה לא משנה. אז במקום להגיד לו, זה לא משנה, אמרת לו, תקשיב לרעש. לא, תקשיב לשקט. לא, אז אין לך בחירה. יש לך בחירה. לא, אני לא אמרתי זה הסיבה. אני רק אמרתי שכשאני זורק לו סתם תשובה, זה כאילו להעביר לו מסר, זה כאילו, במילים אחרות אמרתי לו, זה לא משנה, זה לא משנה, זה גם וגם, זה גם וגם, זה לא משנה, זה גם וגם. רק במקום להגיד לו את זה, העברתי לו את המסר שאומר שזה לא משנה, דרך זה שסתם זרקתי לו תשובה. ואם הוא היה שואל, אז היית שואל אותו טוב, אז מה מציג לך בעצם? ואם הוא אומר, למה זה דווקא ככה? הייתי אומר, אוקיי, מה... למה לא? כאילו, מה תחשוף? מה אתה רוצה בעצם? ואז יכול להיות שהיית אומר לו, אוקיי, זה בדיוק הפוך. עם התשובה שנתתי. עד שהוא יגיד מה מציג לו. בדיוק. עד עכשיו הוא לא אמר שום דבר שמציג לו. מה עוד? אבל מה הסיבה שהוא קיבל תשובה שלא מספקת, לא מספקת אותו? והמשיכה. והוא המשיכה עליו. כי גם השאלה לא באמת הייתה שאלה. אם הייתה לו שאלה שהוא באמת רוצה לדעת, אם נגיד הוא היה רעב, הוא אומר, אני רעב, אני רוצה לדעת איפה יש אוכל, הייתי אומר לו בירושלים. לא מספק אותו, אתה אומר, מה בירושלים? נראה, אני רעב. אבל מאחר שהוא סתם שאל שאלה,
אז נגיד, אז סתם נתתי לו שוב, אז סיפק אותו. כן, כן, תתפלא, תתפלא. הוא לא באמת סתם שאל את השאלה, אבל כאילו הצורה שהוא שאל את זה היא סתם. יש משהו שמציק לו. אם הוא היה שואל מה מציק לו, והייתי מנסה להיפטר ממנו, אז הוא לא היה מתן לזה, הוא היה ממשיך לשאול. בגלל שהוא לקח את מה שמציק לו ועטף את זה בעטיפה של סתם שאלה, אז זה סתם שאלה, קבל סתם תשובה. למה בן אדם לא אף פעם לא מקבל תשובה? כי הוא לא באמת שואל מה שהוא רוצה, הוא הולך תמיד סחור סחור. עכשיו מה שכן, עוד משהו מעניין, כל פעם, זה כתרגיל, נגיד שמישהו שואל לך שאלה, ואתה אומר בוא ננסה לזרוק לו תשובות, סתם תשובות. אבל אתה צריך לשים לב שתמיד כשאתה עונה תשובה, לשים לב האם אני באמת יכול להגן על העמדה הזאת, נגיד כשאמרתי לו, תקשיב לרעש. הוא אומר לי, אז אוטומטית הייתי כבר צריך מראש להכין את השאלה, רגע, איזה רעש? מה הרעש? מה השקט? למה זה עבד? למה זה לא עבד? כל הזמן שאתה עובר טענה, למה היא נכונה? או למה היא גם נכונה? אתה ראית את כל השלוחה של העמדה הזאת לפני שענית, או שענית נגיד תשובה אקראית, ואז פיתחת את מתוך זה שאפשר לענות כל תשובה ו... ברוב ככל התשובות זה היה לפני. הוא שואל שאלה, יש הנחות יסוד שהן תמיד נכונות. נגיד שהוא אומר לי, תגיד לי, אם אני אעשה ככה זה יעבוד לי? הנחת הסוף בסיסית אומרת שכן, אם תעשה ככה עד הסוף זה תמיד יעבוד לך, לא יודע מה, זה לא צריך לבדוק. מישהו אומר, תגיד לי, אם אני אעשה ככה וככה, זה הוביל אותי לככה וככה? אם, תשובה כן. עכשיו, מראש אני כבר יודע שאם זה עד האמצע זה לא יעבוד, אם זה עד הסוף זה יעבוד. לא משנה מה, באיזה הקשר, באיזה נושא, באיזה עניין. רק כל אפשר להגיד לו שכן. עכשיו, ואז מפה זורמים. רק צריך למצוא למה זה ככה. אני מרש, אתה מצאת את זה תכף אחרי. מרש, הלכת? כן, אז קודם כל זה ככה, קודם כל זה ככה. ואז הוא אומר לי, אז למה להם זה לא עובד? יש לנו שני פיצולים, אפשרות אחת להגיד זה לא עובד כי, אפשרות שאני להגיד זה עובד ואתה לא יודע שזה עובד. אבל אני אומר עוד פעם, אין שום רעיון. כל זווית חשיבה שניתנה פה, יש בה היגיון. כל זווית יש בה איזה שכל, אין זווית שזה סתם, זה היה סתם בצחוק, אין סתם בצחוק. כל זווית... יש בזה איזה דרך. יכול להיות משהו שאיך שאתה מוציא את התשובה, גם מיד כל ההיגיון של זה... כן, הוא נבנה, הוא גם נבנה עם זה, כן, תלוי בעומק שלו. כשהוא שואל שאלה, אז התשובה יותר מתגבשת לצורה של מה שהוא שאל. מה עוד? מה עוד היה בשיחה הזאת איתו? כל הזמן, כאילו, הפנה את זה לך, איך אתה יודע, איך אתה קיבלת, אמרת איך אתה יודע שאלה, כל העניין הזה. שמה? שהוא כל אמר איך אתה יודע, איך אתה כאילו, ואז אתה החזרת את זה אליו לכיוון ש... שזה גם כן יש בזה שכל מעניין. הוא שואל אותי מה אני חושב. ואז אני אומר לו, ומה אתה חושב על איזה משהו? וכאילו אני אומר לו, תגיד לי, אם זה מספק אותך לגביך, למה זה לא מספק אותך לגביי? כאילו, מישהו שואל שאלה. ואני אומר לו, רגע, אז אני אומר לו, אוקיי, ולגביך? אז הוא אומר לי, כן, זה ככה וככה, אני אומר לו, וזה מספק אותך? כאילו, אם זה מספק אותך, למה שזה לא מספק אותך, זה התשובה שלי? עכשיו, אם זה לא מספק אותך, זה התשובה שלי, אז איך זה מספק אותך התשובה לגביך? איך לא? נגיד, שהוא שואל אותי שאלה עליי. אז אני שואל אותו, אומר לו, ולמה ככה וככה, באיזה נושא? אז הוא אומר, אז עכשיו, ואז בעצם כשאני שואל אותו את זה, אני אומר לו, תגיד לי, ושם אין לך שאלה, נכון? אם שם אין לך שאלה, אז אולי תקבל שגם פה אין שאלה. אומר לו, ולמה הנעל ככה וככה? כאילו, אין לך שאלה כזאת, נכון? אז תקבל את זה שגם עליה אין שאלה. כאילו, כי אם השאלה באמת הייתה עמוקה, אז היא הייתה צריכה להיות גם על הנעל, גם על כל דבר, למה דווקא עליי? ואם הוא היה עובר לי הכי נעל. אבל אם הייתה כך עמוקה, לא הייתה שאלה? אז למה שאלת עליי? לא משנה, ואם הוא היה זורם, הייתי אומר לו, ולמה אתה שואל? אמר לי, לא יודע. אז אתה לא יודע. שלהגיד למישהו ולמה אתה שואל, זה גם בשביל לשים לו מלכודת, שהוא יגיד למה אתה שואל, לא יודע, אוקיי, אז גם אני לא יודע. גם אני לא יודע למה זה ככה וככה. אבל דבר נוסף, שאומר למישהו למה אתה שואל, זה כאילו כמו להגיד לו, אתה בטוח בכלל שיש שאלה? הרי בסוף התשובה מגיעה כשאתה שואל את עצמך, למה אני שואל?
אם תיקח שאלה ותשאל את עצמך למה אני שואל את זה, אז אתה תראה שאין, אז אתה תראה שאין שאלה. כאילו, התשובה מגיעה דרך זה שאתה שואל למה אני שואל. התשובה מגיעה דרך זה שאתה שואל למה אני שואל. כל שאלה שתהיה הכי כאילו שטחית או הכי עמוקה, בעיקרון היא אותו דבר, כאילו. הבית מסוים זה נכון? תראו, סקו נגיד את המבנה של השאלה שלה, היא אומרת כל שאלה, בין אם היא שטחית או עמוקה, אז היא לקחה את המושג שאלה, את המושג שאלה, היא הוסיפה לזה שני פרמטרים, שטחית או עמוקה, אוקיי? אז היא לקחה דבר זהה. אם נגיד את אומרת בעיקרון, שאלה זה שאלה, זה נכון. אז מה היא אמרה? אמרה לא, שאלה ועוד שאלה, והיא אמרה לא, אבל זה שטוח וזה עמוק. אבל אז היא הוסיפה גם את המילה בעיקרון. בעיקרון זה כאילו להגיד במהות. אז האם כל שאלה בכל צורה שהיא במהות היא אותו דבר? כן. עכשיו, אם היא הייתה אומרת לי לא, אבל זה לא אותו דבר, אז הייתי מבין שכשהיא אומרת בעיקרון, היא לא מתכוונת לראשון, היא מתכוונת למשהו חיצוני. היא אומרת, נכון, אז זה לא אותו דבר, תלוי באיזה עיקרון, תלוי כמה עיקרון הזה עקרוני. אם הוא עיקרון עקרוני עד הסוף, אז הוא אותו דבר, אם לא, הוא לא אותו דבר. כי זה דברים שהם תמיד נכונים, המבנים האלה הם תמיד נכונים, שבחוץ יש הבדל, בפנים אין הבדל. כי לא ממש, נגיד ששאלת אותי כל שאלה, אם היא עמוקה או שטוחה, היא בעיקרון אותו דבר. אני לא באמת מנסה כל כך להבין את השאלה שלה, לא צריך להבין מה היא שאלה, אני לא צריך לתחוז רגע באמת מה זה, באמת אותו דבר, זה לא אותו דבר. לא צריך, היא לקחה שני מושגים, אמרה לי בעיקרון, בעיקרון זה אותו דבר, בעיקרון זה אותו דבר. לא משנה מה, כל דבר בעיקרון זה אותו דבר. זה חוסך את הזמן, אתה לא צריך להתאמץ לחשוב. למה? עכשיו נבדוק, נראה לך למה. אבל למה בעיקרון זה אותו דבר? כי בעיקרון פירושו במקום הכי אמיתי. במקום הכי אמיתי אתה לא יודע כלום, וכשאתה לא יודע כלום זה תמיד אותו דבר. הבנת? לדוגמה? בוא נקרא שאלה שטחית. לא משנה, אני מסביר לך פעם, בעיקרון פירושו, במקום הכי האמיתי, הכי משמעותי, הכי משמעותי זה ביחס לאמת המוחלטת. כן. אבל ביחס לאמת המוחלטת אתה לא יכול לדעת שיש הבדל בין שום דבר לשום דבר, לכן זה תמיד אותו דבר. אני רק מנסה להראות לכם שכששואלים שאלה, הרעיון זה למצוא מה המבנה של השאלה ולתת תשובה לפי המבנה, לא לפי השאלה, לא משנה לי מה השאלה בכלל. שזה שנייה, שזה גם כן שכל מעניין, כי הרבה אנשים שאתה שואל אותם שאלה, הם מנסים להבין את השאלה, והם נותנים לך תשובה לפי השאלה. כאילו במקרה הפרטי, הם נגיד עכשיו היו שואלים מישהו, תגיד לי, רגע, שאלה עמוקה ושאלה שטוחה, זה אותו דבר? ואז הוא מתחיל לחשוב, רגע, בוא נחשוב. ככה וככה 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 וככה. אבל יש, אני במקום לחשוב על זה, אני בודק מה המבנה של השאלה. זאת אומרת, לקחו לי שתי צורות שהן שונות, שאלו אותי, האם בעיקרון הם אותו דבר? אז בעיקרון כן, כי כל שתי צורות בסוף הם אותו דבר. עכשיו, תוך כדי שאני עונה לזה, אני גם יודע שבאמת אין הבדל, אני יודע שאפשר להוכיח שהן שונות, אני יודע שאפשר להוכיח שהן ככה, ולפי זה אני מתמרן על המושגים שלה. זה כמו שאפשר להגיד שבמהות באמת אין הבדל בין דבר לדבר. נכון. בוא נקרא, שאלה שטחית. שנייה, אתה רצית להגיד משהו? לא, רציתי להגיד תסביר את הנקודה הזאת שבסוף הבאת את זה אליו, אמר, כאילו הגיע למצב שאין מה לעשות. אם זה ככה, אז אין מה לעשות, נסבור אין מה לעשות, ונשארת שם כל הזמן, מה לעשות. לא הבנתי למה. אני אסביר, היה פה שכל מעניין. בא בן אדם, הוא מרע לי. אז אני אומר לו, אוקיי, אם רע לך, אז למה אתה הולך לעבוד? אתה לא רוצה להתאמץ, נכון? אז למה אתה עובד? הוא אומר, לא, רע לי. לא, אז למה אתה עובד? עכשיו, אני בעצם, כששאלתי אותו את זה, בעצם רציתי להראות לו, אתה רואה שלא באמת רק רע לך, ולא באמת יותר רע לך, באמת עובדה שאתה עובד. זה מה שרציתי להראות לו. אז הוא הגיע לאין מוצא, הוא ראה שחשפו אותו, שחשפו שהוא באמת רוצה את המשחק הזה, ואז הוא אומר, לא נכון, אין לי בחירה. אמרתי לו, באמת, אין לך בחירה? אין לי בחירה. אוקיי, אז אם אין לך בחירה, אז מה אתה רוצה? אז מה השאלה מלכתחילה אם אין לך בחירה? עוד פעם, זה כמו להגיד מה בנה מתלונן, בנה מתלונן. אומרים לו, אוקיי, ואתה משתף פעולה עם זה? הוא אומר, לא, אני לא משתף... עכשיו, אם אתה משתף, נגיד מישהו אומר, מרביצים לי. אומרים לו, ואתה משתף עם זה פעולה, זה מקובל עליך? עכשיו, אם הוא יגיד שכן, אני מקובל עליי, אז תשנה את זה, או מה אתה רוצה?
לא, לא, אין לי בחירה, זה לא בשליטתי, זה לא בשליטך, אז מה אתה שואל בכלל? אז מה השאלה? זה לא בשליטך, מה אתה רוצה? אתה לא, כאילו, לא מוכיח אותו שהוא יראה את זה, שזה בשליטתו. לא, כי אני רוצה שמתוכו, אני רוצה שמתוכו. זה גם כאן שיטה. זה גם כאן שיטה. כשבן אדם נוקט עמדה, ואתה רוצה לשלול לו את העמדה שלו, אתה הרבה פעמים לא צריך להילחם בו, אתה צריך רק להסכים איתו ולהקצין את זה. כשמישהו נוקט עמדה, אתה רוצה לגרום לו לראות שהוא לא צודק, אתה לא צריך להגיד לו, אתה לא צודק כי. אתה יכול להגיד לו, נכון, אתה צודק, ומה שאתה אומר זה תמיד ככה. ואם אתה לקחת את מה שהוא אומר, אתה אומר לו, זה תמיד ככה, תגיד, לא, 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 מה פתאום, זה לא תמיד ככה. אבל לא, לא, זה תמיד ככה, אין, זה תמיד ככה. לא, לא נכון, זה אף פעם לא ככה. אבל אמרת שזה ככה. לא, השאלה אם לא כדאי לו... למה? גם פה יש שכל. כי כל דבר בעולם, אם אתה תקצין אותו, הוא ייפול. אם תקצין אותו עד הסוף, הוא יתאחד עם ההפך שלו ולא עם משחק. אבל אם אתה תנסה להקצין אותו, יותר מדי הוא ייפול. שימו לב למה שאני מסביר. זה עוד פעם, זה מבנים לוגיים. זה מבנים לוגיים. זה כאילו, זה דרכי חשיבה שהן תמיד נכונות. אין פה, זה תמיד נכון. זה כאילו, זה אקסיומות שאתה יכול בעיניים עצומות, אם הבנת את זה, ואם אתה סומך על זה, כאילו אתה יכול לקפוץ לי, שאתה אומר, אני יודע, זה יעבוד לי. לדוגמה, כל רעיון יכול להתקיים רק כשאתה לא מקצין אותו. כל דעה יכולה להתקיים רק כשאתה לא מקצין אותו. נגיד, שני אנשים עכשיו רבים, נגיד. אחד אומר צריך לגרש את הערבים, אחד אומר צריך לתת לערבים, להחזיר לערבים. שתי דעות. עכשיו, כל אחד מהם יכול לחשוב שהוא צודק, כל אחד מהם יכול לחשוב שהוא צודק כל זמן שהוא חושב שגם השני צודק. יפה. מה יקרה אם אחד מהם יחשוב שהוא צודק, ויקח את הצודק שלו, ויקצין אותו, ויקצין אותו, ויקצין אותו, ויקצין אותו, ויקצין אותו. אז מה שיקרה זה כזה דבר. אם הוא יגיע לסוף האחרון של ההקצנה שלו, הוא לא ידע כלום, והוא יראה שאין הבדל בכלל בין דעתו לבין דעתו של הנגדית. עכשיו, אבל אם הוא יקצין, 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 הרבה מאוד יקצין, הוא פתאום התחיל לראות את הסדקים ממה שהוא חושב, הוא התחיל רגע להגיד, רגע, אולי גם השני צודק. עכשיו, זה נכון לגבי כל דעה, בכל נושא, בכל הקשר, בכל היבט. למה אנשים... עוד פעם, שים לב, כל דעה בעולם, הדעות קיימות בזכות הניגוד שלהם. אוקיי? הדעות קיימות, המשחק מתרחש בתוך ההבדלים, אבל באופן יחסי. אם אנחנו ניקח משהו ונקצין, נקצין, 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 אתה תגיד רגע, מי אמר בכלל שזה נכון? עכשיו, אם אתה תיקח אותו עד הקצה הסופי שלו, הוא יתבטל. לדוגמה נגיד, אני רוצה להרגיש טוב. בן אדם רוצה להרגיש טוב, בתנאי שהוא גם מוכן להרגיש רע. עכשיו, אם אדם אגיד, לא, אני יותר לא מוכן להרגיש רע, אני רק רוצה להרגיש טוב, אז הוא פתאום אגיד, רגע, למה אני כל כך רוצה להרגיש טוב? עכשיו, שזו שאלה שהוא לא שאל קודם. זאת אומרת, בן אדם אומר, אני רוצה נגיד להרגיש טוב. אוקיי? בסדר, הגיוני. רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. עכשיו, מה יקרה? בן אדם יגיד, אין דבר כזה, מעכשיו אני לא רוצה להרגיש יותר, אז זהו, עכשיו אני הולך להילחם על זה בכל הכוח, לא מוכן להרגיש טוב, רוצה רק להרגיש טוב. אם הוא יעשה את זה, זה תקופה, פתאום יקפוץ על הראש מחשבה, רגע, אבל למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? אולי אני צריך להרגיש טוב? שזה אומר שהשאלה שהוא שאל את עצמו, מי אמר מיכל שאני רוצה להרגיש טוב, התעוררה אצלו רק כשהוא הקצין את זה. ואז הוא ירגיש טוב. לא, שנייה, ואז הוא יתחיל להטיל ספק בדעה. זאת אומרת, לקחנו דעה רגילה, נורמטיבית, והוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב, זו דעה לגיטימית. מה יקרה אם אתה תגיד, אני מעכשיו רוצה להרגיש טוב, אני רק רוצה להרגיש טוב? פתאום הוא עכשיו יגיד לך, אבל למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב? כי יש הרבה עומס על הצד הזה, אז המוח מתחיל כבר, למוח קשה להחזיק את הדעה, אז הוא מתחיל לדעת לספק, למה זה ככה, למה זה ככה? עכשיו, מה יקרה אם אתה בכל זאת תגיד, לא, אני רוצה להרגיש טוב, כי ככה בלי סיבה. אז אם אתה תגיע לי, אני רוצה להרגיש טוב, כי ככה בלי סיבה, במילה זה כבר אין משמעות ללהרגיש טוב או ללהרגיש רע. ואז יצאנו מה... ואז כבר אין הבדל בין טוב לרע. למה אין לזה משמעות? עכשיו, שימו לב, אם אתה אומר, אתה אומר, סתם אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי, זה הגיוני. אם אתה תגיד, לא, אני רוצה להרגיש טוב, אני בשום פנים אופן לא מוכן להרגיש רע, אני מעכשיו נלחם להרגיש רק טוב, אתה בעצם מקצין אצל עצמך את הדעה של אני רוצה להרגיש טוב, ואז המוח התחיל להגיד, רגע, למה אתה כל כך אובססיבי להרגיש טוב? מה יש לך מזה? ואז עצם זה שרצית יותר להרגיש טוב, זה בעצם משחרר אותך מהרצון להרגיש טוב. אז אתה אומר, רגע, אבל מה יש בזה בכלל? למה אני כל כך רוצה להרגיש טוב? מה זה נותן לי? מה האובססיה הזאת לטוב הזה? עכשיו, ומה יקרה מה אתה תגיד, אל, אני רוצה להרגיש טוב, כי אני רוצה להרגיש טוב, וככה זה, וזהו. ואז תגיד, רגע, מי אמר שככה זה? ואז אתה תחפש מה, באמת, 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 זה ככה זה? אז אם אתה תגיע לה באמת, באמת, אתה תראה שבאמת אין הבדל בין טוב לרע. או אתה באמת לא יודע בכלל שיש הבדל בין טוב לרע. זאת אומרת, כל דעה בעולם היא יכולה להתקיים אצל בן אדם רק כשהוא לא הולך איתה יותר מדי עד הסוף. זאת אומרת, אם הוא לוקח דעה,
ואומר, אין, זה לא בשליטתי. אז מה אני עושה כדי לבטל את הדעה שלו? אז לפעמים אני יכול להגיד לו לא נכון, לפעמים אני רואה שהוא מתעקש, אומר לו, אוקיי, מעכשיו את התשובה שלך אני אתן לך דברים אחרים. ואז אתה תראה שאתה לא מאמין לזה. שאלה. איך אתה יודע שהוא יגיע לשאלה הזאת, אחרי שהוא יקצין קצת יותר, הוא יגיד, והמוח שלו יקפיץ לו את השאלה, בעצם, למה אני צריך להרגיש טוב? אני מקצין, מה? אותה, מה? נניח שהוא, יש לו דעה מסוימת. אתה אמרת שאם הוא ממשיך בדעה הזו, הוא אומר, אני רוצה, נניח, להרגיש טוב. כל דעה בעולם. זה לא קשור לדעה הזאת, כל דעה. כל דעה באיזשהו מקום, המוח שלו יגיד, או בעצם, למה אני רוצה את זה? תטיל בזה ספק. כן, איך אתה בטוח שזה מה שיקפוץ למוח שלו? אני, קודם כל אתה יכול לעשות טסט ולראות שזה תמיד ככה, אתה רק עוד לא ראית שזה ככה. עכשיו, למה זה ככה? כי מצד האמת, מצד האמת הכי עמוקה, אין בכלל הבדל בין דבר לדבר. עכשיו, אז בגלל שמצד האמת הכי עמוקה אין הבדל בין דבר לדבר, לכן הרבה יותר קל לשקר ולהגיד שגם זה וגם זה נכון, מאשר להגיד שרק אחד נכון. כאילו, אם נאמר שהאמת המוחלטת היא שאין הבדל בין דבר לדבר, אז מה יותר קל? האם יותר קל לשקר ולומר שיש הבדל בין דבר לדבר, או ושעדיין באופן יחסי זה שווה, או לשקר ולומר שיש הבדל בין דבר לדבר, ודבר אחד הוא הרבה יותר טוב מהשני? איזה שקר יותר גדול ביחס לומר שאין הבדל בכלל? אתה הבנת? אתה הבנת? אם נאמר שהאמת היא שאין הבדל, נגיד שיש אמת שאין הבדל. עכשיו ניקח שני סוגי שקרים. שניהם אומרים שיש הבדל, אבל... למה שקר? כשהוא יתחבר בתוכו למקום של האם אני בטוח באופן מוחלט, הוא לא יראה הבדל משום דבר לשום דבר. זה עובדה. כי באופן מוחלט אתה לא יכול לבטוח בכלום. עכשיו יש לנו שני מצבים נוספים. סליחה, יש לנו מצב נוסף שאתה אומר, יש הבדל בין דברים. עכשיו, מה יותר... עכשיו, ויש לנו... עכשיו, אם נאמר שהאמת היא, נאמר, נטען לצורך הדיון שהאמת היא שאין הבדל, אז בוא נגיד שיש הבדל זה שקר. נניח, לצורך הדיון נגיד שיש הבדל זה שקר. עכשיו, יש לנו שני שקרים שהמוח שלו יכול להחזיק. אחד, יש הבדל. אחד, יש הבדל, אבל אחד מהצדדים הוא גם הרבה יותר נכון מהשני. מה יותר קשה? כאילו, מה יותר קרוב לאמת? להגיד ששניהם, שיש הבדל, אבל זה באותה עוצמה, או להגיד שיש הבדל ורק אחד נכון? הראשון. יותר קל הראשון. יותר קל הראשון. זה מה שאני אומר, כי אתה, כי בן אדם יכול לשקר, ולהגיד, אין לי בחירה, יש לי בחירה, יש לי בחירה, אין לי בחירה, רק שהוא לא מקצין את זה יותר מדי. אבל, כי אז הוא כאילו רק משקר ואמר שיש הבדל, והוא נותן להם משקל יחסית שווה. אבל אם הוא פתאום צריך להגיד, לא, וגם אחד יותר נכון מהשני. את זה מאיפה הבאת בדיוק? הרי זה בכלל לא נכון. כאילו, ככל שאתה יותר מתיימר, ככל שאתה אומר, זה יותר נכון מזה, אתה כאילו אומר, זה באמת יותר נכון מזה, אבל ככל שאתה מתקרב לזה, זה בעצם נופל, כי באמת בכלל אין הבדל ביניהם. אתה מבין? איך אתה יכול להרגיש שבחר שהאמת זה הבדל? זה נופל לך. כן, אבל מה האמת? שרוב האנשים בעולם שחושבים שמשהו חשוב, הם חושבים שזה באמת חשוב. הם לא רואים, אבל למה? כי הם לא באמת. נגיד שבן אדם חושב שלחיות זה חשוב. אבל אם בן אדם היה באמת חושב שלחיות זה חשוב, הוא היה אומר, אוקיי, מעכשיו, אני לא עושה שום דבר שמסכן את החיים שלי, אני לא מאשם, לא אוכל לא בריא, לא עולה למקומות גבוהים, כי חיים זה חשוב, זה הכי חשוב, לא עולה למקומות גבוהים שם אני פה, לא נוסע בכביש שם אני אדרס, לא עושה שום דבר, מה יקרה? הוא יגיד סבל, ואז הוא יגיד, רגע, למה אני סובל? כי אני רוצה לשמור על החיים שלי, ואז מה המוח שלו יגיד? אבל מי אמר שליחות זה כל כך חשוב? מה, אני לא יכול ליהנות? זאת אומרת, זה בגלל שהוא הקצין וכל כך ניסה לשמור על החיים שלו, פתאום המוח שלו אמר לו, רגע, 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 אבל מי אמר שליחות כל כך חשוב? תראה כמה אתה סובל בשביל זה. זאת אומרת, כולם חושבים שחיים זה חשוב, אבל הם לא מוסרים את נפשם כדי לשמור על חייהם. כי אם אתה תתחיל למסור את נפשך לשמור על החיים, אתה תגיד שמובן אחר, תגיד לי, מי מה בכלל סביר? זה יגרום לך להטיל ספק, נגיד מי מה זה חיים זה חשוב. נגיד שבן אומר, כסף זה חשוב, באמת זה חשוב, אז אולי תשקיע, אז אל תבזבז אותו. אמרת שכסף זה חשוב, אז אל תבזבז אותו. לא, אבל אני רוצה לבזבז, גם לבזבז זה חשוב, אז בוא תבזבז הכל. אז למה שלא תבזבז הכל? לא, אבל זה חשוב לחסוך, אז תחסוך יותר. אז איך אתה יודע כמה חשוב לבזבז, כמה לחסוך, לפי מה שאתה רוצה, אבל מה האמת? צריך לי. תבין, אבל אם אתה תקצין לאחד הצדדים, אז הוא יגיד, עזוב, כבר לא חשוב לחסוך, רוצה לבזבז, ולא חשוב לבזבז, רוצה לחסוך. אז זה כמו שהקיום של הרצון, כאילו.
מתקיים. כל דבר קיים, כשזה באופן יחסי, יש לו את ההפך. שיש הבדל. כן, אני אומר, אבל אם אתה מתחיל להקצין משהו, הוא מתבטל. ואם אתה קצין אותו עוד יותר, הוא יתבטל גם עליו. אבל מה שמשאיר אותו קיים זה ההבדל שאתה אומר. זה שאתה לא הולך עד הסוף, זה מה שמשאיר את הדבר קיים. מה אתה רצית להגיד? אני רואה עוד סיבה למה זה קורס בקיצוניות, שמקצינים צורה אחת. שים לב, יש שניים קורס. יש קורס בקצה האחרון, שבו אין הבדל כבר בין דבר להיפוכו, ויש קורס שאתה מתחיל לראות גם שההפך נכון. אתה מדבר על השני? שזה קורס אומרת שאתה רואה שההפך נכון? לא, אני מדבר על למה הבן אדם מתחיל להתרחק מזה, שהוא מקצין. למה בעיניך? בעיניי כי הוא גם מגדיל את החיסרון שבצורה המסוימת הזאת, ואז הוא לא רוצה את החיסרון הזה, אז הוא עובר צד. נכון, זה אותו דבר, כי הוא מתחיל לצמצם את עצמו, כי הוא מגביל את עצמו למשהו. לא, הוא חשב שהוא בסוג של שלמות, שהוא בצורה מסוימת, אז שהוא מקצין הוא אומר, לא, זה לא שלמות. כאילו הרצון מתחיל לצאת, הרצון מתחיל לצאת בפרופורציה, ואז הוא זה. כן. הוא הסביר, מה הייתי? שאם אתה לוקח רצון ואתה אומר, אין, אני חייב להשיג אותו, זה כבר עושה לך רע, מזה שאתה חייב להשיג אותו, ואז אתה כבר מטיל בו ספק. זה משתלב עם הרעיון קודם שלך. של הרעיון מה עוד? מה רצית לשאול? רגע, לפני כן, שנייה. מה עוד רצינו, מה עוד היה בשיחה עם ידידנו? עם החבל. מה? שאל אותך למה אתה לא מתאבד, אז אמרת לו, אין לי חבל לי. היבט מסוים, זה נכון. מענה. רגע, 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 רגע. אין לך חבל, לא? תביא, תקשור אותו, תעשה הדגמה, אם זה יעבוד לך. לא, מהיבט מסוים, לא, אני אסביר מה השכל שבא דבר. כשאמרו לו, אין לי חבל, בעצם נגיד לו, גם למות צריך להתאמץ. נגיד שיגידו למילם, אוקיי, בשביל למות, מה שאתה צריך לעשות כדי למות, זה נגיד להפסיק לאכול. נגיד להפסיק לאכול. אוקיי, אבל להפסיק לאכול זה גם מאמץ, כי אתה צריך בינתיים להיות רעב. זה כמו שאמרתי לו, פחד גבהים, נגיד. אחרי שתמות כבר אתה לא מפחד מהגבהים, אבל לפני שאתה מת, אתה מפחד. רגע, בוא נתחיל לכם מהפחד גבוהים. אתה הבנת מה השכל שבדבר? שאולי למה, כי אין לי חבל, זה בעצם להגיד לו, אל תחשוב שלמות זה יותר קל מלחיות. כאילו, זה לא שלחיות זה כרוך במאמץ, ולמות זה לא כרוך במאמץ, גם למות זה כרוך במאמץ. חד פעם. לא בטוח. קודם כל, לא בטוח. לא בטוח. כשאתה חושב שאתה מת, אתה לא בטוח שאתה... אם אתה היית בטוח שזה מאמץ חד פעמי, ואתה היית בטוח שאתה לא אוהב מאמץ, היית בטוח שאתה רוצה לצמצם את כמות המאמץ למינימום הכרחי, אז היית מתאבד. אבל או שאתה לא בטוח שזה חד פעמי, או שאתה לא בטוח שאתה תצליח, או שאתה לא בטוח שלא תחזור, או שאתה לא בטוח שמאמץ זה רע. עכשיו, כשאני אמרתי לו, אתה הבנת את התשובה? בעצם השכל שבדבר זה להיות אשים גם למות זה מאמץ. או במילים אחרות, זה היה בזה עוד שכל, זה בעצם להגיד לו, תקשיב, מי שלא מבדיל, גם לא אלך, גם לא... הוא שאל אותי, אם אתה לא מבדיל, אז למה אתה חי? עכשיו, זה כאילו כמו להגיד, תראה, אם אתה לא מבדיל, אז היית צריך למות, נניח. אבל זה לא נכון, זה כמו להגיד, אם אתה לא מבדיל, היית צריך לחיות, כי זה לא שלי, למות זה דיפולט, ולחיות זה לא דיפולט, כאילו, תראה, למות זה קורה מעצמו. אבל לחיות זה צריך להתאמץ. אז אם אתה לא מבדיל, למה אתה מתאמץ? לא נכון, גם למות צריך להתאמץ. אז אם אני לא מבדיל, למה שאני אתאמץ? למה שאני אתאמץ למות? כי גם למות זה כרוך במאמץ. כאילו, אם אתה לא מבדיל, אתה גם לא תלך להתאבד. לא יותר מאשר תלך לחיות. כי להתאבד זה עוד פעם, זה פעולה, זה כרוך גם בפעולה, גם במאמץ. עכשיו, כשאמרתי לו על הקטע של הפחד גבהים, מה שציפיתי שהוא יגיד, יגיד, כן, אבל אם אתה לא מפחד למות, אז למה יש לך פחד גבהים? כמו שרציתי שהוא יגיד, אבל זה כאילו הסוג של אבסורד, זה כל מיני, למה אתה לא מתאבד? יש לי פחד גבהים. ולמה יש לך פחד גבהים? כי אני מפחד למות, נגיד. אבל אם אתה רוצה למות, מה אכפת לך שיש לך פחד גבהים? עד הבא, אתה צריך ליהנות מהגבהים, כי זה מרגיש לך שאתה הולך למות. מה היה השכל שבדבר הזה? השכל שבדבר היה שבן אדם יגיד לו, למה אתה מפחד ממשהו? הוא אומר, כאילו זה פחד מעגלי כזה. זאת אומרת, למה אתה מפחד מזה? כי אני מפחד מזה. אבל למה אתה מפחד מזה מלכתחילה? כאילו כמו, אם אתה לא מפחד למות, אז למה אתה מפחד מהגבהים? כאילו, אל תפחד לא מהגבהים ולא למות. מה אתה רוצה לשאול? אה,
השאלה רצינית. אז עכשיו הסתלבטת עליי. אוקיי, אוקיי, טוב לדעת, לפחות שמתועד. בסופו של דבר, אם יש באמת להם להגיד. תואלי תשובר בסופו של דבר. בסופו של דבר, כן. בסופו של דבר? כן. כן, יש להם להגיע. אז יש לי להם להגיע? כן. בוודאי. מה השכל שבדבר? למה להגיד, אמרתי לו כן? יכולתי גם להגיד לו לא. אם הייתי אומר לו לא, נגיד, היה נגמר הדיון, רציתי להמשיך את הדיון, אז אמרתי לו כן. כי להגיד לו כן זה בעצם לגרור עוד שאלה. האם אפשר להיות, האם יש מושג של להיות... רגע, שנייה. ברמה הלוגית, אפשר להגיד לו שכן, אפשר להגיד לו שלא. זה שתי התשובות ישמעו הגיונות באותה מידה. עכשיו, השאלה היא, לפני שמלן נותן תשובה, אם הוא יודע, אוקיי, לאיפה זה מוביל? מה המשמעות של זה? וזה גם תלוי בבן אדם, כי יכול להיות שמי תאמר לו כן, אז היה נגמר איתו הדיון. יכול להיות שמי תאמר לו לא, אז הוא אומר, למה לא? איך יכול להיות שלא? אתה גם צריך לקרות לפי הבן אדם, רגע, התשובה הזאת, מה אני רוצה שיהיה, ומה התשובה תוביל אותו. זה בן אדם. מה אני יש לי להגיד? מה אתה שואל? לאן להגיע? האם אפשר להגיע לזה יותר או פחות? כן. האם אפשר להיות יותר אלוהים או פחות אלוהים? כן. האם זה דבר יחסי? כן. האם אפשר להקשיב ל... האם זה תלוי בכמה אתה מקשיב לשקט? כן. עכשיו, החוכמה היא זה רק להגיד כן, החוכמה היא זה להגיד כן, ובראש להגיד כי ככה וככה וככה. אז תגיד. לא? זה סיפק אותך, נמשיך. זה סוג של משחק, כשמישהו שאתה שאלה, תיתן לו תשובה, ותנמק, ולמה זה נכון? רק התחליף, ולמה זה לא נכון? צריך לעשות זה במהירות. אז לשקט יש עוצמות, כן? כן. המטרה הסופית היא להגיע לשקט מוחלט? כן. אז אני יודע כשאני אגיע לשם? כן. אולי אני לא יודע. אולי. אולי אין לי להגיד. יכול להיות, לכן שאלת אותי. אבל אמרת שכן. נכון, אני עדיין חושב שכן. למה יש לי להגיד? תראה, למה אני חושב שיש לך לאן להגיע? תראה, אני, אם נגיד הקירה שואל אותי, יש לך לאן להגיע? הייתי אומר לו, העיקר שער במקום. למה אתה שאתה שואל אותי שאלה אם יש לך לאן להגיע, אני אומר לך שכן. לפי מה שאני מכיר אותך, אתה כבר הרבה שנים מסתובב בכדור הארץ, וזה נראה שאתה מחפש משהו. אז אני אומר, אם אתה מחפש משהו, כנראה שאתה מנסה להגיע לאיפשהו. אתה רוצה להגיד אם יכול להיות שאתה כבר מסתובב, אתה לא צריך להגיע לשום מקום, אתה סתם מסתובב. אולי אתה סערורי. אולי כן. אם אין לך לאיפה להגיע ואתה סתם מתאמץ כל כך הרבה, זה משהו פה חשוד. גם לא יכול להיות, כי עצם זה שמחפש להגיע למשהו, חייב להיות משהו שהוא... לא, זה לא מחויב, זה לא מחויב, אולי הוא באמת לא צריך להגיע, הוא סתם מחפש. גם יכול להיות. עצם זה שהוא מחפש, חייב להיות גם את ה... מי החליט שחייב? אולי לא חייב. אולי הוא מחפש סתם, אולי אין שום בעיה, והוא סתם מחפש פתרון ואין בעיה בכלל. אולי אין פתרון. יכול להיות. אולי עצם זה שהוא לא מצא פתרון, זה הפתרון. מה? אולי דווקא זה שאין פתרון. יכול להיות הרבה דברים. עוד התשובה. את צריכה שכל התשובות יראו לך הגיוניות, שזה יהיה הגיוני למה יש פתרון, והגיוני למה אין פתרון, והגיוני למה צריך לחפש, והגיוני למה לא צריך לחפש. צריך שכל התשובות יראו הגיוניות באותה מידה. צריך להגיע למצב הזה. אם אתה רוצה. אם אתה רוצה לנוח מהשכל, אתה צריך לאפס אותו. בקיצור, נניח. מה? בקיצור.
בקיצור, יש להם להגיע או להם להגיע. יש פה משהו מעניין. קודם הוא אומר, בסופו של דבר, עכשיו הוא אומר בקיצור. כאילו, בלי סטנדט. את האמת? כן. אין לה להגיע. אז הסטנדט זה סטנדט. למה? אין לאן להגיע. רגע, למה? אין לאן להגיע. תגיד לעצמך כן. אבל אם אין לאן להגיע, איך אתה יכול לבזבז את הזמן? בשביל לבזבז את הזמן, אתה צריך שיהיה לך איזה מטרה, ואז אתה אומר, אני מבזבז את הזמן, אבל אם אין לך מטרה, איך אתה מבזבז את הזמן? לעשות שייך להם. מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך אבל? אבל בסופו של דבר זה לא משנה, אז מה זה משנה למה לנסוע ללונה פארק? ‫נהנות יותר. ‫אבל מה זה משנה אם תהנה יותר או לא? ‫אמרנו שבסוף אין מטרה. ‫בסוף מטרה היא להנות. ‫אז יש מטרה. ‫-אז יש להנות. ‫-מה? ‫מטרה היא להנות בסוף. ‫אתה רוצה את האמת באמת? ‫-כן. ‫בסופו של דבר, ובקיצור, ‫המטרה שלך פה זה להנות. ‫-להנות. ‫כן. ‫אבל אפשר לעשות את זה בלי להיות אלה. ‫-אה? ‫אפשר לעשות את זה בלי להיות אלה. ‫תעשה את זה בלי להיות אלה. ‫אתה יודע לעשות את זה בלי להיות אלה? ‫כן. אז תעשה את זה, אז מה השאלה? תשמע לי את אליי. אני אומר, אל תהיה אליי. אז מה אתה נהנה מדברים יחסיים? אני בעדך. אני נגיד, אני מדבר איתך, אני לא צריך להיות אליי בשביל ליהנות. זה... אז האם יש ניסיון בלהיות אליי? לא. שום ענה? קצת ענה. קצת? כן. יותר מלאכול גלידה או פחות? תלוי. תלוי. איזה גלידה? תלוי בגלידה. גלידה של מקדונלדס. תלוי בטעם. תלוי בטמפרטורה באותו יום. תלוי בפרמטרים. קיצור. למה אנחנו מבזבזים פה את הזמן? גם. גם? כן. מה? תראו, זה לא מסך, אבל נגיד שהוא בא לאחז במשהו. גם. כאילו זה משאיר אותו בספק. נגיד שאני אומר לו איזה דעה, הוא אומר, מה, בכלל לא? כאילו, מה, תגיד לי שכן. אז אני אומר, אוקיי, גם. קצת. כאילו, לפי השאלה, לדעת מה יש לו בראש. אתה לא מפרק. מה? אתה לא מפרק. מה אתה רוצה לדעת? למה אנחנו מבזבזים את הזמן פה? גם, גם. גם? תכלס, אתה לא מבזבז את הזמן, הזמן מבזבז אותך. האם אני ארגיש שינוי כלשהו? כן. כן? כן. תוך כמה זמן אני ארגיש? מיידית. מה מיידית? זה לא קורה. כלשהו. אפילו כלשהו אתה לא מרגיש. אתה רוצה שינוי גדול? לדעת כל כמה זמן תרגיש שינוי גדול? כן. כשתעשה, מאמץ גדול. גדול? כן. לא נראה לי כל כך. אתה מרגיש שינוי גדול? לא. אז תודה, עשית מאמץ גדול. אולי זה לא תלוי במאמץ. אני חושב שזה תלוי. נגיד שהוא אומר לי, אולי זה לא תלוי, ואני אומר לו, אני חושב שזה תלוי, זה בעצם נגיד, אני שומר על עמדתי, אבל אני אומר, אני חושב כדי להכיל את עמדתך. כאילו יכולתי להגיד לו, אתה צודק, זה לא תלוי, יכולתי להגיד לו, לא נכון, זה כן תלוי כי, אבל אם הייתי אומר, נגיד שהייתי אומר לו, אתה צודק, זה לא תלוי, הוא אומר לי, אז למה אמרת שזה תלוי? עכשיו, נגיד שהייתי אומר לו, כן, זה תלוי כי, אז הוא אומר לי, למה אתה אומר שזה תלוי? אני אמרתי לו, אני חושב שזה תלוי. וכאילו להגיד לו, אני לא חוזר בי, אבל רק אני חושב את זה, אולי זה לא נכון. כאילו לתת מקום לשתי הדעות. יש להם להגיע? ללונה פארק. עוד מעט סוגרים, צריך עוד כרטיסים. ללונה פארק? כן. עכשיו תשאל אותי, בלונה פארק איזה מתקן הכי כדאי? אבל על הקונדה, אני יודע. נכון. אז מה... תראה, נגיד לכם, אתה שואל אותי אם יש לאן להגיע. האמת היא שלאף אחד פה אין לאן להגיע, רק לך יש. לא. לאיפה שהם נמצאים.
עכשיו נמצאים? לא רוצה להיות שם. אז אל תגיע לשם. אמרתי לך, זה מה שצריך. זה מה שצריך? כן. זה מה שצריך, אבל. אבל הם לא מאושרים. כן? כן. כן, כן, תתפלא. אתה ראית פעם מישהו פה לא מאושר? איך אני יודע אם אני מבטיס את הזמן הזה? אתה לא יכול לדעת. אני לא יכול לדעת. הוא מנסה לעשות פעולות של הסרת אחריות. לא באופן מוחלט, כי אם הוא מסיר אחריות הוא גם לא היה שואל. הוא מנסה למצוא תשובה שזה לקיחת אחריות, אבל מצד שני הוא רוצה איזה פתרונות קסם. איך אני יכול לדעת? כאילו, תגיד לי איזה... שאני אדע. אבל במקום, אתה צריך לקחת אחריות, לבדוק, כן, לבדוק, להזיע, מה התכלית, יש תכלית, אין תכלית, מה המטרה, יכול להיות, לא יכול להיות, כן יכול להיות. אין פתרונות קסם. אז שהוא אומר לי, איך אני יכול לדעת? הוא אומר, אי אפשר לדעת. כאילו, מה אתה רוצה? אם זה חשוב לך, תלך תתאמץ את הזיה, אם זה לא חשוב לך, אז מה אתה רוצה? יש להזיה, מה יש להזיה? אני אסביר לך, שתדע אם אתה מדבר על הזמן או לא. נכון? אתה יודע אם הזיה במכון כושר. במכון כושר. אז מי שלא בכושר. אם אתה בכושר, אתה לא מתאמץ, אז אתה לא מזיה. המשקולות גם לא מזיות אף פעם. בקיצור, אני לא יודע אם אני מזבז את הזמן. אתה לא מה? אני לא יכול לדעת אם אני מזבז.